אתם שומרים עלינו מצד אחד, מצד שני אתם עוזרים להרבה מאוד אנשים לחתוך את הבירוקרטיה, ואני חושב שזה שיתוף פעולה ראוי לציון. תודה, אנחנו תולים בך המון תקוות. תשמע, אם תביא את הכוח שהשקעת שם בהדסה, גם למוסד לביטוח לאומי, אני בטוחה שזה יעשה טוב. תודה רבה. תודה רבה ובהצלחה. תודה רבה. שלום לרב שי פירון, מנכ"ל הכל חינוך. גם אני מאמין מאוד בפרופסור מור יוסף. אוקיי, אז יש לנו אמונה משותפת. אנחנו נמצאים 5 ימים לפני תחילת הלימודים, ואנחנו מקדישים מדי יום חלק מהשידור לסיפור הזה, והפעם אנחנו מארחים אותך בגלל קו מיוחד שאתם מנהלים כבר 3 שנים, נכון? קו שמטריע ונותן אפשרות לאנשים לדבר על בעיות אפליה שנתקלים בבתי ספר. הטלפון של הקו, אגב, נמצא כבר באוויר, אבל בוא תסביר רגע את המהות ואיך הגעתם להקמה שלו בכלל. אנחנו גילינו שיש, ואני לא מגזים, אלפי תלמידים, השנה צריך להגיד ב-27 לאוגוסט, אבל לקראת ה1 לספטמבר לא מוצאים בית ספר. אלפי תלמידים במדינת ישראל ב1 לספטמבר, ב-27 לא ימצאו בית ספר? כן, ואני רוצה להסביר על איזה רקעים גם כן, כי זה מאוד חשוב להבין. חלק מהם לא ימצאו בית ספר מסיבות מיונים פסולים על בסיס ציונים וכל מיני דברים כאלה ואחרים שמנוגדים לחוק בכל צורה שהיא. חלק אחר, בגלל סיבות כלכליות. היום אנחנו, במצב הכלכלי שאנחנו מדברים עליו, תשלומי הורים הפכו להיות אמצעי למיון לבתי ספר. כשאתה מבקש מהורים כסף שהם לא יכולים לעמוד בו, אתה מייצר מצב אנומלי. אתן לכם דוגמה פשוטה. כולנו למדנו בתיכון, הגענו לכיתה י', בחרנו מגמת לימוד. מגמת הלימוד לא עלתה כסף. היום עם הילד שלי, בית הספר הציע לו ללמוד במגמת קולנוע. הוא הציע לו, הוא לא בחר. הוא אמר לו, בוא תלמד אצלי בתיכון. אצלי יש מגמת קולנוע, בתיכון הציבורי הממלכתי. אבל הוא אמר לו מיד שמגמת הקולנוע הזאת עולה 3,000 ו4,000 ו2,000, תלוי באיזה בית ספר. בית ספר אמר לו, בוא תלמד אלקטרוניקה. אלקטרוניקה, לא... הוא אמר לו, בוא תלמד מגמת אלקטרוניקה. והוא אמר לו, זה עולה כסף. שזה כל מיני דרכים, חומרי לימוד, ועוד כהנה וכהנה. העשרה. העשרה זה מילת קוד. אז זאת תופעה שנייה שהיא תופעה, השנה המוקד מוצף בפניות על רקעים של תשלומי הורים. אתם ראיתם את הסיפור שחשפנו אתמול על הטאבלטים בבת ים, שהוא סיפור מוטרף. ילד הולך לכיתה ז', אומרים לו, תשמע, זה עולה 2,200 שקל. יוזמה ברוכה של ראש העיר, שניסה לעשות שמשהו, אתה יודע, מתקדם. אני יודע, אנחנו כולנו אוהבים את בת ים כידוע לך, אבל יש פה שאלה, אתה יודע שפה אישית, אני רק מזכיר שאימי מחזיקה תיק החינוך בעיריית בת ים, וקצת לא נעים לי בסיפור הזה, אבל בוא רק נגדיר את העובדה. אם מדינת ישראל רוצה לעשות חינוך טכנולוגי, שתממן אותו, אין בעיה, אני בעד, הלוואי שכל ילדי ישראל ילכו עם טאבלטים לבית ספר, אבל השאלה הגדולה היא מי צריך לממן את זה, ההורים, ואנחנו מדברים על בת ים, ההורים, או שמה מי שצריך לממן את זה, זה המדינה. אבל גם זה בתוך סיפור אפליה, סליחה? גם הסיפורים האלה... ההורים שאין ידם משגת, ההורים שאין ידם משגת, אני לא מדבר על אנשים שיש להם תלונות עקרוניות, ההורים שאין ידם משגת, והם לא יודעים איך להגיע ביום הראשון ללימודים, כשהם לא מסוגלים לעמוד בהוצאות אליהם, חלק מהסיפור. סיפור שלישי זה עולי אתיופיה, שמגיעים פניות לא מעטות, והסיפור הרביעי והמרכזי אולי שאנחנו מכירים בכיוון אחר, זה אפליות על רקע דתי, חרדי, ספרדים, אשכנזים. פה אנחנו מקבלים... עדיין? זה לא רק שזה עדיין, אז זה הופך להיות רע יותר, בוטה יותר וקשה יותר. אני אתן לכם דוגמה אחת, כי פנתה שלשום אימא בדמעות שלי, שמספרת לי סיפור פשוט. אנחנו מגדלים בבית 3 בנות, יש לי ילדה בכיתה ד', בכיתה ד' ילדה תלמידה מצטיינת, הכל בסדר, תעודה נהדרת, שלחה לי את התעודות עם הערות המחנכות, שהילדה יראת שמיים, אוהבת תורה ובעלת מידות גדולות. יש לנו גם ילדה בכיתה י', והילדה בכיתה י' עברה משבר מאוד מאוד לא פשוט. אנחנו לשאול את הרב מה לעשות עם הבת הגדולה שלנו, הרב אמר, תעבירו אותה לבית ספר דתי קצת פחות מקפיד, כדי ללחוץ עליה, לחץ מתון יותר וכו'. להערכתי הצעה חינוכית נהדרת. ואז כשילדה עברה לבית ספר פחות דתי, הם קיבלו הודעה שהילדה בכיתה ד' לא יכולה להמשיך ללמוד בבית ספר, כי המשפחה הידרדרה. כי המשפחה שולחת את הילדים האחרים לבית ספר פחות טוב. זאת אומרת, אנחנו מתקלים בעשרות אפות. ופה אנחנו מרגישים שמעבר לרצון שלנו לדאוג לכל ילד וילד, ומעבר לרצון שלנו למנוע מצב שילדים יסתובבו ברחובות, ומעבר לרצון שלנו למנוע את הנזקק של הדור הבא, יש פה עוול מוסרי. ומותר לחברה לדבר, להסתכל בעיניי ולפעמים לדבר על ערכים של מוסר ונאמנות. וחובה פנימית לכל ילד וילד, עוד לפני הנזקים שהתרחשו בחברה. אני חי במדינה יהודית ודמוקרטית, ואני לא מסוגל להאמין שבמדינה שבה אני חי, מפנים ילדים בשאלה האלמנטרית שנקראת חינוך. זה הבסיס, זאת התשתית לכל הפעילות. אז מה המענה? אתם מקבלים המון פניות, אתה אומר, ודבריך נכונים, אבל מה אתם יכולים לתת להם? אז כל ילד וילד שיושבים במוקד, קבוצה גדולה מאוד של עורכי דין ואנשי חינוך, יושבים מתורגמנים שדוברי אמהרית, אנשים שדוברי רוסית, אנשים שדוברים בערבית, גם שם נתקלנו בלא מעט בעיות של אפליה בין קבוצות שונות. ראשית, כולנו מכירים את הביטוי מכתב מעורך דין, 80% מהמקרים נפטרים ברמה של מכתב שיוצא מהזה, מספיק שאומרים שלא מדברים מהכל חינוך, 20% מהמקרים זוקקים טיפול
מסיבי יותר, הן שאלות עקרוניות, הן עולות לחשיפה בתקשורת, הן מקבלות את האימפקט, אבל אנחנו מגיעים כל שנה ל2-3 מקרים שמתבררים בבג"ץ. יש לנו מקרה עכשיו מול עיריית רמת גן, מיון על רקע של ציונים, ששם בכל בית ספר יש תג מאיזה ציון ומעלה אפשר ללכת. תג מחיר. תג מחיר, הנה עוד תג מחיר, אז עכשיו אנחנו בבג"ץ מול עיריית רמת גן, והשלב הרביעי, תיקוני חקיקה ותקנות של משרד החינוך, כדי לייצר מצב שבשנה שאחרי זה לא יקרה. אני יכול להגיד שבשלוש שנים האחרונות, 6 תקנות נכתבו בתוך חוזרי המנכ"ל של משרד החינוך כדי למנוע עוולות כאלה, 3 ענייני בג"ץ, אתם מכירים את בג"ץ עמנואל, אתם מכירים את סיפור האתיופים בפתח תקווה שחלק ממנו התחיל בתוך המוקד, ואני מקווה מאוד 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 שבשנה הבאה לא יהיה מוקד. מילה אחת, אמן, אמן. מילה אחת, המספר של הקו מופיע כל הזמן, אבל מילה אחת על הכל חינוך ברמה יותר הרחבה טיפה. אתם עובדים המון זמן על חוק שיגדיר את לימודי הליבה וגם את סיפור... אחריות המדינה לחינוך. זה מתקדם הדבר הזה או שזה כל הזמן אנחנו היינו ביחד בדיון בכנסת, זה קורה עם זה משהו? לצערי הרב, דווקא מהמקום הרבני שלי, אני תמיד מכיר שמדברים על הפרדת דת ומדינה, ואני חושב שהגיע הזמן להפרדת חינוך ופוליטיקה. והאלמנטים הפוליטיים שולטים בחינוך, הצרכים הקואליציוניים, מייצרים מצב שבו שאלות מאוד מאוד פשוטות, שישנו את החיים של הילדים שלי ושל הילדים שלכם, תקועות בגלל קוניונקטורות פוליטיות. יש מי שלא רוצה שיהיה ליבה, יש מי שלא רוצה שיהיה סל אישי שקוף לכל ילד, יש מי שלא רוצה שיהיה תקצוב דיפרנציאלי. לכולם יש שם. יש מי שלא רוצה שיהיה תקצוב דיפרנציאלי, כי הוא לא רוצה שעוד משאבים יגיעו לציבור הערבי, וזה לא משרת את האינטרסים הפוליטיים שלו. יש הרבה מאוד אנשים שמדברים מילים יפות על חינוך, אבל עושים דברים רעים. האנשים הרעים הללו הם אנשים שמובילים את מדינת ישראל, בעיקר אלה שקובעים את המדיניות שלה. מה, תקרא לזה בשם, אתה מדבר על יש ראש ממשלה, יש שר אוצר, יש שר חינוך, חלק מהמקרים קוראים בגלל שידיהם כבולות, וחלק מהמקרים קוראים בגלל, שוב, כפי שאמרתי, חוסר רגישות מספקת לשאלות המוסריות. נורא חשוב לי להגיד את זה. אני בא לכאן לא רק בגלל החוק, למרות העניין המשפטי שאני עוסק בו, אני בא לכאן בגלל שכשאני מתעורר בבוקר, ואני אומר, בוקר טוב, התעוררתי במדינת ישראל, מדינה יהודית אחרי 2000 שנות גלות, ואני מסתכל ואני רואה את העוולות המוסריות, קשה לי להיות כאן. הסיבה היא בעיקר מוסרית וערכית. תרשה לי רק בסוגריים להכניס, כי הדברים האלה שאתה מדבר עליהם, ואני ביקשתי להגיד, אתה לא כך הסכמת, אבל אני אומרת, מופיעים זה הגיע לך כמתנה בגלל היום הולדת שלך. נכון, אבל אני רוצה להשוויץ בזה.